הנקודה היהודית שלי היא התנ"ך. גדלתי מושב קטן בעמק בשם היוגב, 90 משפחות מ-26 מדינות, בלי חשמל, בלי כביש, בלי רצפה בבית, אבל ספרייה הייתה, ובבית ספר למדו את התנ"ך במה זה רצינות. התנ"ך היה בשבילנו הקושן על ארץ ישראל. וגם לימדו אותו כך. אתם רואים שם מהחלון את תענך על מי מגידו, זה המקום הזה. ומצד שני הגלבוע, משם ירד ברק בן אבינועם. לאן הוא ירד? לנחל קדומים גרפם, הקישון. ובקצה של הקישון שער העמקים בדרך לחיפה, ומצד שמאל למעלה המוחרקה, קרן הכרמל. זה היה התנ"ך בשבילנו, הלך לכל מקום, טיילנו איתו לכל מקום, פתחנו עד היום לכל מקום שאני הולך, יש את התנ"ך בתיק שלי. בהמשך זה התחבר לכל הדברים, לזהות היהודית. מה זה הלכידות החברתית? מה זה ההקשר של העם הזה שגדל בציון? בסוף מבוסס על שלושה דברים, על היהדות, כל אחד איך שהוא מבין אותה, אבל הכל בבסיס התנ"ך, ו... מבוסס על השפה עברית, בשפת התנ"ך, הלכה קסם. עד היום משפטים כמו הייתי כציפור בודד על גג, הופיע בתנ"ך, וגם סימפוניה, וגם סרבל, וכולי וכולי. ובסוף, גם המולדת. אז הקשר הזה, המשולש, יהדות של התנ"ך, המולדת והשפה, זה מה שעושה אותנו עם אחד. וזה הדבר שאנחנו צריכים להקפיד עליו. משפט שאני הכי, או המצווה החשובה ביותר ביהדות בעיניי, היא ואהבת לרעך כמוך. קדימה, ואהבת לרעך כמוך. מחייב כל יהודי.